אז היה לנו מדד מחירים לצרכן, היה לנו חדשות uh, ספורדיות מכל מיני דברים, יש לנו את השביתה בפורד ואמירה מאוד מעניינת של פורד, בין אם זה אמירה לטובת המשא ומתן או אולי אמירה אמיתית, סיפור מוטרף עם FTX וביטקוין, הרבה יותר מטורף ממה שחשבנו, ו-in mode, in, -mod. in -mod מספקת לכולנו הצצה לקראת מה שעומד לקרות בעונת הדיווחים הקרובה. וברוכים הבאים ליום שישי ה-13, תישארו לסוף. יש לנו גם סטטיסטיקה, מה קורה כשיום שלישי ה-13 נופל באוקטובר, אחרי ש... טוב, יש הרבה תנאים, נעבור על זה גם. אין מוזיקה, אנחנו מתחילים. ככה נראה הערוץ שלנו, כמו שאתם יודעים, בתקופה הזאת כמובן יש לכם הרבה פחות פניות, ואני מבין, אז תודה לכל מי שפה. לכל מי שבוחר קצת להסתכל ולצאת מהטלוויזיות. המצב שלי הוא כנראה קצת יותר חמור משלכם, כי אני בכל רגע נתון יושב ורואה גם בלומברג, גם CNBC וגם ערוץ 13. מי שתהה למה דווקא 13 ולא הערוצים האחרים מוזמן ללייט נייט של אתמול. נתתי הסבר מאוד סדור וברור למה. אז אם אתם חדשים פה, אתם יותר מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב. לאזן את כל אלה שעשו Unsubscribe, כי דעותיי לא התאימו להם. ובואו נסתכל על השוק. אז ככה נראה השוק. השוק היום סיים בירידות שערים של כ-0.6 ב-SNP. נסדק יורד ב-0.35, הדאו יורד בכחצי אחוז. הראסל יורד ב-2.26%. אחוז. בכלל, הראסל, שנה נוראית לראסל, שמצד אחד אפשר לצייר את זה כדרמה מאוד גדולה. מצד שני, אם אנחנו באים ומותחים פה איזשהו קו, אפשר לבוא ולהגיד שיכול מאוד להיות שאם לא נשבור את הנמוך הזה, את 169.25, אז בסך הכל אנחנו מייצרים סוג של תנועה משיאים יורדים לשפלים עולים. דרך אגב, זה די ברור שהיה לנו פה head and shoulders לכל מי שתוהה, והנה עכשיו אנחנו בסך הכל מימשנו אותו. אז זה הראסל הוויקס התחזק ל-16.7, ביטקוין 26.700 שהצביע כבר לאורך היום על זה שיש חולשה, הטרם יורד ב-2%, דלק 82.5, נתגז 3.2, דיקסי 106.5, והסיפור של היום היה הסיפור של האג"חים, בעיקר, אין לי אותו פה, אג"ח ל-30 שנה. אנחנו נגיע עליו עוד שנייה, אבל כדי שתבינו מה היה הסיפור עם האג"ח ל-30 שנה, חשוב מאוד להסתכל על מה שקרה פה. בערך בשעה אחד וחצי 2 השוק מקבל תפנית ונחתך בצורה משמעותית. חלק מהאנשים בקהילה אמרו לי שזה בגלל שהיה נאום של דובר צה"ל, כנראה זאת לא הייתה הסיבה למה. הסיבה שזה קרה, היא כנראה נעוצה בכלל בתופעה שאנחנו כמעט ולא מדברים עליה, היא נקראת תופעת קניית האגחים. יש מכרזים לקניית חוזים משכנתאות, שבנק אחד מגלגל לבנק השני וכולי, לעג איך ל-30 שנה, או במילים אחרות משכנתאות, או דברים כאלה, מה שנקרא long duration asset, נכסים עם uh, החזקה ארוכת טווח, אף אחד לא רצה לקנות כלום. נדבר על זה עוד שנייה, אבל זה ההסבר ללמה השוק ירד. אם אנחנו מסתכלים על מפת החום, חוץ מברודקום, אדובי, במניות הגדולות, וגם קצת אפל, כל השאר היו די בירידות שערים, אתם רואים אדום, across the board. לא ברור לי איך זה הגיע לפה, אה, כן, רציתי להראות לכם את הסקטורים. ככה נראים הסקטורים השונים, אנרגיה אה, עושה 0.1, זה לא משהו משמעותי, והטכנולוגיה עולה ב-0.1 בעיקר בגלל שאפל סיימה בעלייה של חצי אחוז, כל השאר, כמו שאתם רואים, יורדים, כשיוטיליטיז חוזר לירידות ויורד כאחוז וחצי. אז בואו נדבר על מדד המחירים לצרכן, בואו נדבר על ה-CPI. כמו שאתם יודעים, מתפרסם ה-CPI אחד לחודש, מדד המחירים לצרכן בודק מספר קטגוריות. קצב העלייה חוזר להיות 0.4, שנראה כאילו זה די הקונסטנט שלנו, אם אנחנו... מתעלמים מהשפלים ומתעלמים מהגבהים ומעבירים פה איזשהו קו ממוצע הממוצע הוא 0.4, אם כופלים 0.4 ב-12 חודשים אנחנו מקבלים ריבית של 4.8 כלומר 5% אחוז, אם אנחנו מקבלים ריבית של 5% אחוז? 5% אחוז, כן אם אנחנו מקבלים ריבית של כמעט 5% אחוז, או 4.8 סימן שאנחנו רחוקים מאוד מהיעד של הפד וזה מה שהטריד היום את השוק לפחות בתחילת היום, השוק הצליח לנפנף את זה מעליו שימו לב, הנה אנחנו נמצאים בריבית של 3.4 7, או יותר חודש נקודה שבע חמש, כשריבית הליבה הולכת ויורדת. מה בעיקר עלה? קודם כל, מזון ממשיך לעלות בצורה קבועה, הוא לא נרגע. כל מה שקשור במזון, אנרגיה גם הוא ממשיך, מי שבלט בירידתו זה דווקא הרכבים, המחירי הרכבים, שאנחנו יודעים שחיכינו לראות את הירידה, כל מי שעוקב פה חודש אחרי חודש אחרי הדוח הזה, אחרי ה-CPI, יודע שאנחנו חיכינו לזה. אז זה בגזרת ה-CPI. ואז הגיע הגלי. 30-year auction. דיברתי על זה מקודם, אני רגע אבהיר. יש אג"חים, משכנתאות, לא משנה מה, שמתגלגלים, לא צריך להבין בזה, לא צריך עכשיו להתחיל לעקוב אחרי זה, באמת. יש כמות הדברים שלמדנו לעקוב אחריהם, אין מה קורה, יש אירוע, זה קורה כל הזמן, כל כמה ימים יש מכירה, לדעתי אפילו כל יום בחלק מהחוזים האלה. היה פשוט יום גרוע. מה היום הזה שידר, שזה הכי חשוב להבין כלפי השוק? Inflation is still a risk, ראינו את זה קודם, אינפלציה ממשיכה. זה אומר שהריבית תישאר higher for longer. אם היא תישאר higher for longer, המשמעות היא שהחברות הקטנות, דהיינו חברות הרס אל ה-IWM, נחפש פה איזה משהו, הרס אל ה-IWM, ימשיכו להיחלש. There's no such thing as heaven demand, במילים אחרות, תמיד אנשים יקנו, עובדה שלא קנו, ואנשים... לא רוצים להתעסק עם long duration הסטים, נכסים ל-30 שנה, כי הם אומרים, אני לא יודע מה יקרה בדרך, אני לא רוצה לקחת את הסיכון. זה מה שקרה, זה הלחיץ את כל השוק, זה הטריד וכולי. יש כמובן דרך אחרת לנתח את זה, אבל זה ממש לא משנה. בואו נעבור לחדשות. מייקרוסופט קיבלה אתמול דרישה מוזרה מהמס מה הכנסה האמריקאי, ה-IRS, הם אומרים שהם צריכים לשלם 28.9 מיליארד דולר ועוד, וריבית והצמדה. על מיסים שהם לא שילמו שבו טוב על הכיסא בין 2004 ל-2013. כמובן זה בתחילת היום לא עזר למניית מייקרוסופט, בואו נשים אותה על הצג, MSFT, שהתאוששה לאורך היום, אבל בסך הכל התחילה בצורה לא טובה את היום, היא ירדה ואז נעצרה על קו התמיכה, כל מי שהיה בלייב פתיחה רעה שמתחנו את הקו הזה. והראינו איך היא עולה. דרך אגב, בלייב פתיחה לכל מי שמשתתף ורוצה קצת לצאת מהתקופה הזו, אנחנו משתדלים כל לייב פתיחה לעשות סרטון שמתווסף לחקירת החברות שלנו במניה ביום מתוך חוכמת ההמונים. אז כבר עשינו את אילי לילי ואת AMD ואת יוניטי ואת מול עשינו את גוגל, בתור כבר ביקשו את מייקרוסופט, איפה הדף שלי? מייקרוסופט, אם יהיה זמן, אולי היום נעשה את זה בלייב, ואחרי זה טזלה. פחות טוב. אבל ממשיכים. נטפליקס מודיעה שהיא כנראה הולכת לצמצם את חטיבת האנימיישן שלה. יכול להיות שה-AI עושה עבודת אנימציה יותר טובה, לא צריך חטיבה כזו גדולה. בניאת נטפליקס רואה ירידות, מגיעה לקו התעלה שלה גם כן, שימו לב, NFLX, מגיעה לקו התעלה שלה. והשאלה הכי גדולה שיש כרגע זה האם היא שברה מתחת או שמא היא הולכת לעלות. זה די תלוי אם אתם מתחתם את הקו בדיוק או לא בדיוק, אבל נראה שיש לה חולשה מאוד משמעותית. תיזהרו, אם אתם מחזיקים במניות נטפליקס, יכול להיות שהחולשה תימשך. בנק אוף אמריקה מצד שני, אומרים, הגענו לתקופה הכי טובה בשנה, אחרי שהיה לנו את התקופה הכי גרועה בשנה, ואנחנו מעריכים שה-SNP יגיע ל-4,600. SNP ל-4,600, לסבר את האוזן, SPX, Enter. זה אומר שאנחנו עולים, הם הוציאו את זה לפני שירדנו עוד קצת, 4,600, מביא אותנו לעלייה מעכשיו עד סוף השנה של 5.7-8 אחוז. חודשיים וחצי, 5 אחוז, זה נפלא, זה אפילו לא נומינלי, זה בתקופה הזאת. זאת אומרת, אם תכפילו את זה בארבע, כי זה שלושה, זה כאילו 20 אחוז, אבל זה לא עובד ככה. בפורד קונטקי, במפעל שלהם בקונטקי שמייצר את ה-SUVים ואת הטראקס, יש שביתה והשביתה הזאת מתחילה לעלות לפורד ביוקר ופורד נגיעים לנקודה שהם אומרים לשובתים ולהסתדרות אה, העובדים או איך שלא נקרא להם, די. אנחנו לא יכולים, ההצעה שנתנו לכם זה ההצעה הסופית, מפה אנחנו חייבים להתחיל לצמצם עובדים, אין לנו ברירה, אנחנו מפסידים כסף כל יום. המחיר שפורד וג'י הולכים לשלם על כל הבלגן הזה הוא אדיר. אני לא חושב שאפילו הממדים מתומחרים כרגע בשוק. מה שכן, אנחנו רואים שכל פעם שיש ידיעה חיובית, המניות קצת עולות. מצד שני, בגדול, year to date, ככה נראית פורד. שימו לב, לא בחוזקה גדולה מדי, וג'י אמן נראית אפילו גרוע מזה. אז ג'י אמן בלאגן, פורד בלאגן. תודו שציפיתם שאני אגיד טזלה, אז אני לא אגיד לכם טזלה. אני רוצה לספר לכם את הסיפור הבאמת מוטרף הזה של קרוליין אליסון. לפני משהו כמו שנה, היה את כל אירועי FTX. אפילו לבשתי פאה, התחזיתי לסאם בנקמן פריד, הבחור הזה, עשיתי פרצופים כמוהו, וכולי וכולי. הסיפור היה כל כך מוטרף שהקמנו פלייליסט שלם, והיו פה סרטונים, אתם מוזמנים, הכל נמצא בערוץ. אבל עכשיו מתגלים עוד פרטים בגלל שיש משפט. אם קרוליין אליסון חושפת עוד ועוד פרטים, מעבר לעובדה שהיא זורקת הכל על סם בן גן פריד וזה וזה וזה, היא מספרת סיפור מטורף. כדי לעשות את כל ה... מה שנקרא בלגן, סביב ה... מה שקרה ב-FTX, העונה וכולי, הם היו מרמים את הלקוחות בצורה מאוד דרמטית. מה זאת אומרת? לקוח היה ממלא באפליקציה, לצורך העניין, קונה ביטקוין. והפלטפורמה זה היה מראה לו, קנית ב... לא משנה, 22,000, 30,000, ממש לא משנה. מאחורי הקלעים, הם היו לוקחים את הקנייה, לא קונים, אלא להפך, מוכרים ביטקוינים של אחרים. איך הם יכלו לעשות את זה? בערך תחשבו על זה שיש לכם מניות, הרי כל אחד פה יש לו פורטפוליו, נכון? אתם לא באמת יודעים אם יש לכם מניה. אתם לא מחזיקים אותה ביד, זה לא נייר ערך במובן שיש לכם נייר. נכון, שלחו לכם אימייל, ואתם יכולים להיכנס לאפליקציה, וזה יוזר סיסמה, ואתם עובדים עם חברה מסודרת, וזה וזה, הכל נכון. גם ב-FTX חשבו שזה ככה, או לפחות לקוחות FTX חשבו שזה ככה. בגלל שלא היה, בין אם זה FDIC או כל התקנות הרגולציות שבדקו, הם רצו... בגלל בעיות פנימיות שלהם, של קניית חלקים מבייננס וכולי, כל מיני בעיות פנימיות. הם עשו כל מאמץ להשאיר את הביטקוין מתחת ל-20,000. זאת אומרת, תחשבו בעולם שלנו, עולם המניות, אנחנו לפחות חושבים שככל שיש יותר קונים, המחיר עולה, נכון? זה מה שאנחנו חושבים. ואם מוכרים, הרבה מוכרים, המחיר יורד. לא הגיקה פשוטה. פה הם בעצם גרמו לנו לחשוב שה... אנחנו קונים, אבל המחיר יורד. עכשיו, אני לא יודע להגיד כמה עוד קונים איתי, אז מבחינתי יורד, כנראה יש יותר מוכרים. בקיצור, הם עשו ויסות למטבע הביטקוין ויצרו מצב מוטרף. בואו ניקח את זה עוד צעד קדימה, עד כמה זה מוטרף. מה היה קורה אם הם לא היו עושים את זה? הביטקוין היה עולה. יכול להיות שהוא היה ממשיך לעלות, יכול להיות שהרבה דברים היו קורים. בקיצור, בלאגן, בלאגן. ובעוד כמה שעות בלייב שלנו אנחנו כבר נדווח על דיווחי התוצאות של J.P.Morgan ו-United Health ו-City ו-Black Rock ו-Wells Fargo ו-Progressive ו-PNC, הבנקים יוצאים לדרך. ובגלל שהם יוצאים לדרך, זאת הזדמנות מצוינת לדבר על חברת אינמוד. אין לי שום דבר לחברה, אני לא מושקע בה, אני לא בלונג, אני לא בשורט, אבל אינמוד דיווחה תוצאות אתמול. חלקכם מחזיקים אותה עוד מהתקופה שהיא הייתה מאוד פופולרית, תקופת המימסטוק, וחלק אולי מכירים חברה, חברה ישראלית, מיוקנעם אם אני לא טועה, מ... לדעתי יוקנעם, עוד שנייה נראה איפה, כן, יוקנעם. מיוקנעם שמפתחת ומייצרת ומשווקת מוצרים אסתטיים, מוצרים בריאותיים אסתטיים. אינמוד. חברה של מרקט uh, קאפ של 1.86 מיליארד דולר. יש לה 83 מיליון מניות בחוץ וכולי וכולי. אינמוד דיווחה אתמול תוצאות, לכאורה פעולה שכל חברה עושה. דיווח התוצאות שלה או סיכום דיווח התוצאות שלה, היא כותבת בכותרת או בריליס שלה, אינמוד אקספקס third quarter revenue between ככה וככה, והיא אומרת את המשפט שאף אחד בתקופה שכולם כל כך לחוצים לא רוצה לשמוע, לואוורינג. full year 2023 revenue guidance ל-500 עד 510, למול 530 עד 540. במילים אחרות, היא מורידה בחמישה אחוז פחות או יותר את צפי ההכנסות שלה. כבר בלאגן. כשהיא מסבירה למה היא עושה את זה, היא מסבירה שהפקטורים שקובעים לזה זה ה-economic slow ההאטה הכלכלית בעולם גרם לעצירה במכירות, עוד הם אומרים שיש חולשה בגלל העונתיות הקבועה של הרבעון השלישי, זה מה שקרה ברבעון הזה, תהליך רכש ארוך יותר, בגלל שיש ירידה בספציפית בפעילות במהלך הקיץ, בעיות של ריבית ו... עוד ועוד ועוד בעיות. שימו לב איך אבל מסכמים את זה. Inmoidip 21% היא ירדה 20% היום, אחרי שהיא תיקנה בגלל בעיות עונתיות והשפעה של ריבית. למה קרה, למה היא ירדה 20% על 5% הורדת תחזיות? תראו, אם יש משהו שהשוק לא אוהב, זה הפתעות. אם יש משהו שהשוק לא אוהב, זה חוסר יכולת לחזות קדימה. אם יש משהו שהשוק לא אוהב, זה שמספרים לו סיפור שלא מסתדר לו. עכשיו, אני סתם לוקח את אינמוד כדוגמה, כי זה הולך לקרות לנו עכשיו, בכמעט כל יום תהיה איזה חברה שהתירוץ שהיא תיתן, או יגרום למנהל לקרוס, או יגרום למנהל לטוס, גם בלי הסבר. אז בואו ניקח את אינמוד. קל להבין, כי במקרה שלה זה ממש פשוט. מה היא אומרת שהשפיעה? קודם כל, היא מציינת עונתיות. למה עונתיות לא רלוונטית בתחזית שנתית? כי תחזית שנתית לוקחת ארבעה רבעונים. העונה הגרועה של הקיץ הייתה גם גרועה שנה שעברה בקיץ, זה עונתיות, זה משמעותה. העונה הגרועה של הקיץ תהיה העונה הגרועה של הקיץ גם שנה קדימה. למה? כי קיץ קורה כל שנה. זאת אומרת, כשמאשימים עונתיות, המשקיעים אומרים, טוב, מה? מה, אתם לא יודעים לתכנן קדימה? בעיה מספר 1. בעיה מספר 2, מאשימים את הריבית. עליית הריבית. אבל אז המשקיעים באים ואומרים, רגע, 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 מה אתם מאשימים את הריבית? דווקא ברבעון הזה הריבית די נעצרה. היא הפסיקה להעלות את העלייה הדרמטית. את זה הייתם מאשימים ברבעון הקודם? לא עכשיו. בעיה מספר 2. אין מאוד תקועה בהסבר, שדרך אגב יכול להיות שהוא מאוד נכון. אבל המשקיעים שראו את זה אמרו, רגע, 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 לפני שאני בכלל חוקר אם זה נכון או לא, אני דבר ראשון מוכר. בעיה מספר שתיים. בעיה מספר שלוש, קשורה בכלל לא באינמוד, קשורה בכלל ב-United Health, ובעוד חברות שאנחנו נראה אותן פה במפת החום. תסתכלו, כל החברות האלה, HCA וכו' וכו', כל mana כל החברות שמספקות שירותי בריאות. תשאלו איך זה קשור. אינמוד סיפרו שבקיץ יש ירידה בכמות השימוש במכשירים שלהם, מכשירי אסתטיקה או מכשירים אחרים רפואיים. אבל החברות האלה, יומנה, יונייטד אלף וכולי, שיש להם מאות אלפי, אם לא מיליוני, מיליוני מנויים, מספרים שאנשים אחרי הקוביד חזרו לעשות טיפולים. אז יכול להיות שהם הלכו, חזרו לעשות טיפולים, אבל לא במוצרים של אינמוד, ואם לא במוצרים של אינמוד, ועונתיות ועונתי, זה תירוץ לא רלוונטי. וריבית שעולה, שגם היא הפסיקה לעלות, דבר ראשון, המשקיעים עושים סל סל סל. עכשיו, בואו נחזור חזרה לאין מוד. כשאנחנו חוזרים חזרה לאין מוד, אחת הבעיות שיש לאין מוד, מעבר להיותה כמובן חברה קטנה, רגע, דס רציתי, זה שאין לה הרבה מניות. 83.4 מיליון מניות. זאת אומרת שאם גוף גדול, בואו נראה מי מחזיק, בואו נראה יש לנו פה את ההולדינגס שלהם. אורנר שיפ, יש לנו. שרס הלד, יפה. מספיק שמישהו מהקבוצה, אקיידיה נאסט, רנסאנס, מילנדים שמחזיקים, שני, שלושה מיליון, שני מיליון וכולי, מחליטים להיפטר מכמות טראח, אוטומטית המניה נופלת. וזה הסיפור של אינמוד, שהיום, לא זה, זה, שהיום במהלך המסחר נפלה ב-20%. היא קצת השתקמה כשהיא הגיעה לנקודת תמיכה, נקודת התמיכה הייתה בנמוך שהיא ייצרה במאי 2022, אבל בגדול היא התרסקה 20%. ועכשיו אני אשאל אתכם שאלה מאוד שאלתית. האם הכתובת הייתה על הקיר? האם יכולנו לדעת שיש פה בעיה? בואו נתחיל רגע ולהסתכל על אינמוד בלי ציורים. גרף נקי, ממוצע 150. אינמוד מנסה לעשות בריש טובוליש, פעם אחת נופלת מתחת לממוצע, משתקמת. פעם שנייה נופלת מתחת לממוצע, משתקמת. פעם שלישית נופלת מתחת לממוצע, משתקמת. פעם רביעית נופלת מתחת לממוצע, ומה אנחנו לא רואים שקורה? שיקום. יותר מזה, היא מתחילה ליפול כבר באזור ה-28 לספטמבר בצורה הרבה יותר חדה. 28 לספטמבר, ואחרי זה עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ופה נשארים המאמינים. המאמינים זה אלה שמאמינים שהיא תעלה. ואני אומר, למה להאמין? יכול להיות שהיא תעלה, בואו נקנה אותה כשהיא עולה ולא כשהיא יורדת. וזה יורד ויורד ויורד ויורד, ואז אנחנו מקבלים את ה-20 אחוז ירידה. איך אפשר למנוע כזה דבר? שימו סטופלוס. שימו סטופלוס. בתקופה כזאת שהכל תנודתי, בתקופה כזאת שישראל במרכז הבלגן, בתקופה כזאת שהשוק יכול לזוז מצד לצד, כי פתאום איזה משוגע במזרח התיכון יירה טילים לכיוון ישראל, או אני לא יודע מה. שימו סטופלוס, חבל על הכסף שלכם, באמת, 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 פשוט חבל על הכסף שלכם. אז אינמוד סיפקה אחלה סיפור לבלגן שהולך לקרות לנו החל מעוד כמה שעות בדיווחי התוצאות, ואם אתם חושבים שאינמוד המנה היחידה שתיפול ב-20% במהלך דיווח התוצאות, הצחקתם אותי, אתם מוזמנים לרשום איזה מנה אתם חושבים הולכת לרדת ב-20% במהלך דיווח התוצאות, ועכשיו לסיום יום שישי ה-13. יום שישי ה-13 באוקטובר. מסתבר שהיום הזה בדרך כלל מתנהג בצורה פחות טובה. מי שלא יודע שישי ה-13, כמובן סרטי טעימה וכל הדברים האלה. בדרך כלל, שימו לב, יום שישי ה-13, שמגיע מאז 1928, קרה בעצם כמה וכמה פעמים. כמה פעמים? 162 פעמים. בדרך כלל, לא יום משהו. תתכוננו ליום שישי מהאפן. אז כן, גם על זה יש סטטיסטיקה, כי באמריקה כמו באמריקה, לכל דבר יש סטטיסטיקה, כל דבר נמדד, ולמה? כי בתורה הניהולית הגדולה ביותר שאמריקה מאוד אוהבת להשתמש בה, מה שלא נמדד, לא ניתן לנהל. ולכן, מנהלים באמריקה, אם הם יגידו, לא ידעתי, הם בדרך כלל ילכו הביתה בעקבות זה. אם נהניתם מה שראיתם, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק, כמובן תשתפו, תעבירו, תזכרו את המשפט, מה שלא נמדד, לא מנוהל, ואם אתם לא יודעים, תלכו הביתה. אני עניתי ממך מאמריקה, אני מפגש עוד כמה שעות בלייב פתיחה, עם דיווחים, עם הכל, עם שלוש דקות, אולי אפילו נעשה מניה, בקיצור, יש לנו הרבה עבודה. תהיו חזקים, שולחים חיזוקים לכוחות צה"ל, למשפחות ולכולם, עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה ביי.